היי נשים, מה קורה זאת שוב פעם? אני מיכל. היי אנשים. עשיתי לאחרונה קניות, אז אתם בטח מנחשים על מה הסרטון הזה. כמו שכתוב בכותרת, זה סרטון קניות כי, היי, אבל every girl needs some shopping. אז הנה הקניות שלי, כמו שאתם רואים. בואו נתחיל. טוב, אז בואו נתחיל קודם עם הקניות של היום-יום. הייתי בתל אביב, באלנבי, וקניתי בחנות שקוראים לה סטוצ'י. חנות עם בגדים מאוד מאוד חמודים, אני ממליצה לכם ללכת אליה. וקניתי את החולצה הזאת, מאוד חמודה כזאת, עם ינשוף שישר משך את תשומת הלב שלי, וזה עלה 30 שקל. אז מגניב. סוף סוף, כי אין לי הרבה חולצות של יום יום בארון ואני שמחה. וקניתי עוד חולצה שזה מקמיקז פאשן, זה גם מאלנבי. יש להם אופנה בלי חשבון. אופנה בלי חשבון. הנה החולצה, היא כזה אוברסייז והיא מאוד אופנתית כזאת, אהבתי אותה. יש שם בגדים מאוד אופנתיים, אני בטוחה שאתם תאהבו אותם. נכון, המחירים הם זולים והאיכות היא לאו דווקא בשמיים, אבל באמת שזה סך הכל בגדים שדומים לאופנה ב-H&M, אז זה אחלה. וזה עולה 20 שקלים. ועכשיו לקניות של הנשף! טוב, אז זוכרים את הסרטון שביקשתי עזרה לגבי הנשף שלי, מה ללבוש, איך להתאפר, בלה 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 בלה, אני אשים לכם קישור למטה. אז בקיצור, הלכתי ל-TNT וראיתי את הקולקציה של השמלות שם, אפילו היו שם שמלות שלא הופיעו באינטרנט, ופשוט מדדתי אותם, וזה לא היה במידה שלי, לקחתי את המידה הכי גדולה, ואני פשוט שמנה מדי, אז אמרתי לאחותי יעל, טוב יעל, רוצה שמלה? אז היא כזה, כן, בטח! אז פשוט נתתי את השמלה ליעל. טוב, אז עכשיו אני אראה לכם את השמלה של אחותי יעל מ-TNT. אז הנה השמלה, זאת שמלת סטרפלס קצרה כזאת, עם פוף כזה, מנופחת. מאוד חמודה, והיא עולה 190 שקלים, אבל אני זכיתי בה, או יותר נכון, אחותי בעצם בסוף זכתה בה. אז זה היה בחינם. יש לה חגורה כזאת. תראו איזה חמוד זה. ועכשיו לקניות הנשף שלי. שלי! כן. אז ככה. מדדתי המון המון שמלות. רובן לא התאימו לי, כי אני שמנה מדי, ואין צמודות מדי, ובלגן אחד שלם. אז בסוף לקחתי שמלה קצרה, כמו שרובכן הצעתן לי. שמלה ארוכה, פשוט אני נראית גמד ברמות היסטריות, וחוץ מזה שאני מנקה את הרצפה. אז הלכתי על בטוח. אז אמרתי לעצמי, מיכל, בואי תלכי על שמלה פשוטה. לא צריך להגזים באיזה שמלה גורג'סית, מהממת, נצנצים פה, נופלת על הרצפה כמו נסיכה. בוא נלך על משהו מחנות שכל אחד מכיר. H&M. אז הנה השמלה. היא סגולה. סגול מאוד יפה. קשה לי להרים את היד. מאחורה פשוט יש ריצ'ראץ', ואני אוהבת אותה כי היא צנועה ואין לה יותר מדי קשקושים ובלגנים, ופה יש לה כאילו חצאית ואז מתחת עוד חצאית שזה יפה, ויש לה פה סוג של פס כזה שהוא טיפה שקוף, וזה עלה 99.90, אבל על מי הם עובדים זה עלה 100 שקל, שזה אחלה, כי כל הבנות בשכבה שלי, לפי מה ששמעתי, קנו שמלה ב-800 שקל. כל אחד והבחירות שלו, לא אומרת כלום, אבל 100 שקל, שמלה כזאת מהממת. ובמקור היא עלתה 180 שקלים. זה אחרי המחאה כמובן. ועכשיו הגענו למשהו שאני כל הזמן נופלת ממנו. עקבים. אז קניתי את העקבים שלי מסקופ. הסיכויים שאני אפול מהדבר הזה הם 100%. אמרתי, מה מתאים לסגול? יש המון צבעים, אבל הצבע שמתאים לכל הצבעים זה שחור. אז בואו נלך על בטוח. יש להם עכשיו, למי שמעוניין, מבצע כזה, קונים אחד והשני ב-50% הנחה. הנה הנעליים, מנוצנצות.
יש להם פה חור כזה לציפורניים, ועקב קטן, כי אני לא יודעת ללכת על עקב. הוא גם טיפה עבה, שאני אוהבת את זה, כי הוא יותר נוח ללכת בו. כמובן שלא נוח ללכת על עקבים, אבל... אני אוהבת את הנצנצים, תראו איזה יפה! וכן, ואתם תצחקו עליי, אבל אני מידה 36. כן, גם בגובה קטנה, גם ברגליים קטנה, מה עוד? גם בידיים. והמאממים האלה עלו במקום 182, הם עלו 150 שקלים. ועכשיו, הדבר הבא שקניתי זה, סתם עבדתי עליכם, זהו, נגמר הסרטון. אני מקווה שנהנתם, שיהיה לכם יום נפלא, ביי!